אלמפדיה הוא תוסף הקראה חינם עבור ויקיפדיה. הוא מקריא את הטקסטים של ויקיפדיה. כדי להתקין אלמפדיה צריך לכתוב אלמפדיה בשורת החיפוש. עולים מספר פריטים של חיפוש ויש לבחור באלמפדיה בחנות האינטרנט של קרום. כאשר לוחצים על הקישור עוברים לאלמפדיה. כשנכנסים לחנות האינטרנט של קרום אל הקישור של אלמפדיה מקבלים פירוט על התוסף, ואפשר ללחוץ על התוסף ולהוסיף אותו למחשב שלכם. אם התקנתם את זה כהלכה, מופיע בשורת המשימות של האינטרנט שלכם אלמפדיה, ובכל רגע שתיכנסו לוויקיפדיה ותרצו הקראה תוכלו לקבל אותה. אם ניכנס לוויקיפדיה ונסמן קטע קריאה, אלמפדיה יוכל להקריא לנו אותה. כימיה אורגנית היא ענף בכימיה העוסק במבנה, במאפיינים ובתגובות של תרכובות אורגניות, מגוון החומרים המכילים אטומי פחמן ומימן. בבירור הרכב החומר ומבנהו המרחבי נעשה שימוש בספקטרומטריה ובשיטות כימיות ופיזיקליות אחרות. כמו כן נעשה לשאול אותך. כדי להפעיל את האלמפדיה מסמנים את הקטע שרוצים שיקריאו ולוחצים על כפתור הפליי. במידה ורוצים להפסיק, לוחצים פעם נוספת על הכפתור וההקראה נפסקת.